טוב, אמא ואבא יכולים? לא, לא יכולים ככה. מה נסתכל? מה יש? אמא ואבא יכולים. אני אצליק, הנה. מוכנים? רגע, צריך להפעיל את המצלמה, מה? בסדר, שלוש. רגע, אני אעשה לכם שתיים אחת? כן, תעשים. שלוש. טוב, נו, כאן. שלוש, ארבע ו... שתיים, אחת. אמא ואבא יקרים. היי, שנייה. זה מה זה לא הולך ל... לא, להפך, לא, להפך, להפך. רגע, מה? אני פשוט הסתכלתי אליך. אמא, תקשיב. אמא, יקרים. אמא, יקרים. שתיים, אחד, גו. טוב, תרגו, בסדר, תרגו, רציני. תחשוב שואה. אמא ואבא יקרים, היום אתם חוגגים. אמא ואבא יקרים, את הקשרים. אמא ואבא יקרים, אתם חוגגים שישים! אמא ואבא יקרים, היום... אמא ואבא יקרים, הערב אתם חוגגים שישים! איזה פחד! אבא ואמא יקרים, הערב אתם חוגגים שישים! עוד שישים! מעולה, עכשיו תגידי את זה עוד פעם. עוד 60. לא, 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 רגע, תעמדי בעל. שישים, זה לא צחוק. ארבע! אם את הבאת לנו את תואר סוכנת השנה המצטיינת ובנית לנו בית חדש, לכן בעצם. אם את הבאת... את הבאת לנו את תואר סוכנת הנדל"ן המצטיינת של השנה ובנית בית חדש. לא חדש, שיפצנו אותו.
רגע, רגע. אני צריכה להסתכל לי. מאז, כן? כן, מה אתם רוצים? שלוש, שתיים, אחד, גו. אז רוצים לאחל לכם ליום מיוחד עם המון אהבה והרבה שנים מתוקות של עושר, עשייה וסיפוק. אוהבים אתכם. בום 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 בום. אולי עוד פעם.